אישה שהיא נמצאת בחברון אצל הערבים, היא רוצה לצאת עם הילדים שלה, אבל ש... או לפחות להציל את הילדים. אישה שנמצאת עם ערבי בעיר חברון, יש לה ילדים. אבל הם... אישה שנמצאת אצל הנוצרים, בתוך המנזר שלהם, ביהודיה, היא אומרת, תבואו, תשכנעו אותי להתנהג כמו יהודית, אז אני אצא משם. השאלה היא מותר להיכנס לשם כדי לשכנע אותה. מותר. הם צריכים שיהיה סייעתא דשמיא, יש הרבה מקרים כאלה, והם מטפלים בזה במסירות נפש, ומוצאים שיהיה להם סייעתא דשמיא. ראינו שמצילים את הילדים מהערבים. מה מידו כנגד מידו שהם קבלו נגד זה, בשכר זה מהשמיים? הוא שאל אלה שיעזרו להציל את הילדים שהולכים אצל הערבים, מה הם יזכו מידו כנגד מידו? אפשר להגיד להם שהם יזכו שיהיה להם נחת מהילדים שלהם? רוצים לחלק את זה למי שיעזור לפדיון שבויים. אמן.